היה צדיק מאוד גדול, צדיק מאוד גדול מתלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה גדול תלמידי הבעל שם טוב. הוא המשיך דרכו של הבעל שם טוב כמנהיג החסידות. אז הפרי הארץ היה נקרא גדול התלמידים של המגיד, מגיד ממזריץ'. כמה פעמים כבר הזכרנו אותו בעבר, רק להבין מה זה נקרא גדול התלמידים, מי היו התלמידים של המגיד. בעל התניא, רב לוי יצחק מברדיצ'ב, הנועם מלימלך, רבי זושה, כל אלה היו תלמידי המגיד. בחבורה הזאת הוא היה נקרא גדול התלמידים. אז בפרי הארץ הוא עלה לארץ ישראל. זה נקרא העלייה החסידית הראשונה. העלייה החסידית הראשונה הייתה, רבנו היה בן 5, שהייתה העלייה החסידית הראשונה, ואז פרי הארץ עלה לארץ עם 400 חסידים, בין 300 ל-400 חסידים, והם התיישבו בטבריה. הם עשו קצת נאו בארץ, טילו בארץ, עד שבסופו של דבר התיישבו בטבריה. שם הייתה ההתיישבות החסידית הראשונה. והמנהיג היה פרי הארץ. אז פרי הארץ סיפר סיפור שבדרך שהם היו על הים, על הבאונייה, אז יום אחד, זה סיפור שפרי הארץ סיפר. יום אחד הוא הלך על הסיפון, הלוך ושוב. והיה לוח עץ גדול של כמה מטר שיצא מהסיפון החוצה. הלוח עץ לא היה לו מעקה, כי בנו איזה משהו שיוצא מהסיפון החוצה. אז הפרי הארץ הלך על הסיפון, הלוך ושוב, ונכנס קצת לדבקות והתבוננות ממקום מאוד גבוה, הוא לא שם לב, הולך הלוך ושוב, הלוך ושוב, תוך כדי ההליכה הוא לא שם לב, הוא עלה על החתיכת עץ הזאת, על הדף עץ הזה, והתחיל ללכת עליו, פתאום הוא התעורר, פתאום הוא שם לב איפה הוא נמצא, שבעצם אין שום דבר עכשיו שמגן עליו, אין שם שום מעקה, תנועה קטנה, יבוא איזה גל, תנועה קטנה, והוא בים, וזהו, מי יודע, מי רואה, מי יכול עכשיו לעזור לו. אז ברגע הראשון, כך הוא מספר, ברגע הראשון הוא נבהל, איפה אני נמצא, איך אני חוזר לסיפון. אבל צדיק גדול מיד, שואל את עצמו, אחרי הבעלה הראשונה, הוא שואל את עצמו, רגע, מה השם רוצה ממני? למה השם הביא אותי בעצם לפה, למקום הזה? אז אמר פרי הארץ, שאז הוא למד לימוד גבוה מאוד. במעשה הזה הוא למד לימוד גבוה מאוד. הוא אמר, אני נמצא בבית. כשאני נמצא בבית, יש לי תלמידים, יש לי חסידים, משפחה, הכל בסדר. כשאני הולך על הרצפה אצלי בבית, מה אני מרגיש? אני צריך חסדים של הקדוש ברוך הוא? ברוך השם, הכל בסדר. תראה, הקרקע יציבה. בנו איזה פה חברת בנייה מאוד טובה, בנו את הבניין הזה. יש פה יסודות טובים, הכל בסדר, אין פה שום דאגה. המציאות נותנת לי ביטחון. הוא אומר, כשהייתי על הדף הזה, באותו רגע הבנתי מה הקדוש ברוך הוא מלמד אותי. גם כשאתה נמצא בבית, תדע לך, רק אני מחזיק את הבית שלך ביציבות. כמו שעכשיו, כדי להחזיק אותך על הדף הזה, על הלוח עץ הזה, שלא יבוא איזה גל ויעיף אותך ואף אחד לא ידע מזה, כך גם כשאתה בבית, באותה מידה בדיוק אני מחזיק את הבית שלך, שלא יבוא איזה גל ויעיף אותך ואף אחד לא ידע מה איתך. אז הוא אמר, ועכשיו הבנתי את הפירוש של הברכה שאנחנו אומרים בבוקר, רוקה הארץ על המים. שבאמת כל הקרקע זה על המים, גל אחד, והכל לא נמצא. זה, אז, ואז הוא חזר, ואז הוא צריך לחזור לסיפון פרי הארץ. זה נקרא היסוד של האמונה. כדי להשיב את האמונה יותר עמוק בלב, ודאי שאנחנו לומדים תורה, מקיימים מצוות, שומעים שבת, תפילין, ודאי כל זה מאיר אמונה בלב האדם. זה ודאי עוזר וזה פועל פעולות גדולות. אבל כדי להגיע למדרגה חדשה לגמרי באמונה, אומר רבי נתן, חייב האדם לעבור דרך שנת שביעית. הפקר. משהו חייב לקרוא לאדם, לקחו לו את האחיזה שלו, האדם חייב לעבור את הבעלה הראשונה, רגע, מי יחזיק אותי פה? מי ישמור עליי פה? הנה, אני עכשיו על איזה לוח עץ, ברגע אחד אני יכול להיעלם. המצב הזה מכריח אותנו לבוא לנקודה של אמונה, לבוא לנקודה של חדשה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, אי אפשר בשום פנים ואופן לעלות למדרגה חדשה של אמונה בלי לעבור את הדרך הזאת של ההפקר הזה. לכן, בדור שלנו, זה דור של גאולה, זה דור של משיח, בעזרת השם. אנחנו מאמינים שעד סוף השיעור כבר נשמע את תקיעת השופר. שמעתי אחד, הייתי באיזשהו מקום, שמעתי ברקע, אחד מה,
אנשים נחשבים חשובים, אבל באמת הם פחות חשובים במדינה, דיבר בלאג על החמור של המשיח, הוא אומר, אנחנו כבר אלפים שנים, והוא אמר את זה בלאג, מכירים אלפים שנים לחמור של המשיח. הצטרתי מאוד שלא הייתי, אותו, לא הייתי לידו באותו רגע, רציתי להגיד לו, עד רבה, עכשיו אנחנו מאוד מתחזקים באמונה, הנה החמור כבר הגיע, עכשיו הוא מגיע למשיח. אז אנחנו מאמינים, החמורים הגיעו, זה כבר... עד רבה, אולי זה הכוונה שהמשיח יבוא רחום על חמור, קודם יבוא איזה עדר של חמורים, אחר כך יבוא המשיח. אז לפני הגאולה, מכיוון שכל המהות של הגאולה, הפנימיות של הגאולה זה אמונה. מה זה הגאולה? הגאולה זה לחזור להתחברות השלמה עם הקדוש ברוך הוא. זה, עכשיו זה העלמה, זה הסתרה, זה הגלות, וגאולה זה שנשמות ישראל חוזרים לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. שחוזרים לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז רואים את אבלי העולם, אז רואים את הטעות, את השטות של העולם. אז בגלל שזה התיקון, לפני זה, עכשיו שאנחנו בהכנה, זה נקרא עקביים, עקבת דמשיחא, זה ההכנה לקראת הגאולה, לכן אנחנו עוברים הרבה מאוד ניסיונות של אמונה. כי אחרת לא נוכל לקבל את פני משיח צדקנו. משיח צדקנו, מה הוא יעשה? הוא פשוט ירים מסך. ומה נראה מעבר למסך? אין עוד מלבדו. אדם שעכשיו הוא הולך כל הזמן עם כעסים, הקפדות, הוא מקפיא, למה זה, למה זה? פתאום הוא יראה את הבדיחה של הקיום שלו. על מי הקפדתי? הוא ימים ולילות, הוא עמד והקפיד על ראש הממשלה, על סגן ראש הממשלה ועל עוד איזה מישהו. אז כל מה הוא דיבר עליהם והקפיד אותם. כשהמשיח יבוא, ירים את המסך, מה אנחנו נראה? שראש הממשלה, הוא בבית, מבחינה הפרטית שלו, מן הסתם הייתה לו בחירה, אבל כלפינו, זה בובה. לב מלאכים ורוזנים ביד השם, אז על מי צעקתי? צעקתי על איזה בובה. ואז הוא יראה את החיוך של אין עוד מלבדו. אז לכן, כדי שהנשמה שלנו לא תפרח מרוב בעלה מהגוף, מכינים אותנו לקראת זה. מכינים אותנו לקראת זה, וזה נקרא התיקון של שנת שביעית. השנת שביעית זה היסוד של כל התורה כולה. כל התורה כולה, כל מצוותיך אמונה, אומר דוד המלך בתהילים. ובמקום אחר הוא אומר, דרך אמונה בחרתי. כי בעצם כל התורה שאנחנו לומדים וכל המצוות, הכל זה איך חוזרים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן המצווה הזאת כתוב שהיא ניתנה בהר סיני. וידבר השם אל משה בהר סיני. וזו השאלה הידועה שרשי שואל, חז"ל, ורשי מביא את השאלה הזאת, שאלה ידועה. מה העניין שמיטה להר סיני? מה הכוונה מה העניין שמיטה להר סיני? מה הכוונה? מה העניין שבמצוות שמיטה הוזכר וידבר השם אל משה בהר סיני? למה דווקא פה הזכירו שזה היה בהר סיני? כל כך הרבה מצוות ניתנו בהר סיני. למה דווקא פה הוזכר שבהר סיני? אז התשובה היא, למה דווקא פה הוזכר? כי בהר סיני קיבלנו את כל התורה כולה. במצוות שביתה בא ללמד אותנו את השורשים ואת היסודות של האמונה. תדע לך, תלמד מזה שכל התורה, כל המצוות, זה הכל בשביל האמונה, כמו מצוות שבית. זה התשובה, מה העניין שביתה להר סיני. כמו ששמיטה זה אמונה, ככה כל התורה שקיבלנו בהר סיני זה אמונה. זה התשובה של השאלה הזאת.